קונדל בתל אביב, הם מביאים הריבו אקסטרה לארג', אני חולה על הריבו. אז היום בערב יהיה לנו את זה למשחק של מכבי. זה מתחיל ב9:30. אם קיבל נשק, כנראה שיחת הפסיכולוג. לא, הבנתי שאיתמר בן גביר, ואתם יכולים לבדוק את זה, משלם 50,000 שקל כל חודש לצל. בשחור. זה השמועות החזקות שרצות בטלגרם. איתמר בן גביר משלם 50,000 שקל, דואג שאיזה גוף ישלם לצל 50,000 שקל, תבין ותקילים כל חודש, שנעלמים מהכנר ונעלמים מכל אלה שהוא חייב להם כסף, כי זה בשחור. בשביל לשחק אותה התומך הכי נלהב של איתמר בן גביר, בתמורה הוא גם סידר לו רישיון לנשק, וזה מטורף, מטורף הדברים האלה. אבל אמרת שהוא אני ושבור, נו, שאתה מקבל במזומן, אתה מקבל במזומן, והוא עדיין אני ושבור. זה מה שיש לך בבנק, לא מה שאתה טוען שיש לך בכיס או מתחת לבלטות כפרה בו. רון, לך לכוננות, קבל גם סכום כזה? לא, זה לא הסכום לכיתות כוננות כפרה, זה הסכום ללהיות התומך מספר אחד של איתמר בן גביר ברשתות. בן גביר תובע את אולמרט 1,000,000 שקל, נו ו... שיתבע את מי שהוא רוצה. בן אדם שתובע זה בן אדם שמוכיח שמה שאמרו עליו זה נכון. כי הוא מנסה לצייר לציבור תמונה שזה לא נכון, אז אני תובע. אם זה לא היה נכון, לא היית מגיב. מי שמגיב, אתם זוכרים מה קרה עם סטטיק, נכון? ברגע שהוא תבע, הבנתם שכל מה שאמרתי זה נכון. למה הוא צריך? בשביל שיבוא ויתמוך בו. הרי אף אחד לא תומך באיתמר בן גביר, לא שמת לב מתחילת המלחמה... אפילו תל אביבים שהוא בא ועושה אצלם טקס באים להקיא. אף אחד לא סובל את הבחור. מהרגע של המלחמה קרתה, הבנו שכל ההבטחות שלו הם חרטה. כמו כל פוליטיקאי. אז הוא צריך מישהו שיעני אהוד על הקהל, של הבבונים שמלכתחילה בחרו בו, שיוכל לבוא ולהמשיך להגיד, לא, הוא תותח, הוא נתן לי, הוא זה. איך לגמר עם סטטיק? את לא רואה אותי מחייך? תחשבי לבד. פעם שעברה אמרת אם זה נכון למה הוא לא טבע אותי, עכשיו אתה אומר הפוך? ממש לא. לא אומר הפוך בכלל. ושיתבע, אח שלי, זה רק מוכיח את טענתי נשמה. עד עכשיו כל מי שדיברתי עליו טבע אותי. אופיר הסייג, אמנון יצחק, מי שאתה לא רוצה. סימן שכל מה שאמרתי נכון. איתמר בן גביר תובע את אולמרט. כי מה שהוא אומר עליו נכון, אין מה לעשות. לפחות לאהוד אולמרט יש אומץ להתראיין בטלוויזיה ולהגיד את חלק מהאחריות שלו ובמה הוא אשם. לפחות זה. איזה כיף שסוף סוף עשית לנו לייב שישי, וכיף. הוא תמיד אמר שאין לו בעיה שסטטיק יתבע אותו. עזוב, אנשים מנסים להגיד מה שאני רוצה. מה שהם רוצים, תן להם להגיד. בולוניה קבוצה טובה. בולוניה תנצח היום, אני מניח. גם ביבי טבע את אולמרט וזכה. כן, אבל ביבי זה ביבי. לביבי יש גב שאין לבן גביר. בן גביר הביא אותו נטו להיות קרצייה. שיהיה על מי להאשים, את מי להפיל, את מי זה, אתה לא מבין. ביבי לא טיפש, הוא נתן לבן גביר להיכנס כדי שהוא יוכל לשים אצבע מאשימה על מישהו. אז הוא צריך איזה פמילי גיא מהקו הירוק. אגב, רון, באותו זמן מכבי משחקת יש יובנטוס נאפולי. אוקיי. אמנון יצחק לא מתבייש לתבוע מישהו על מה שיגידו על הבן... כל מה שיגידו על הבן אדם, נכון, אני יודע, בגלל זה אני לא סופר בדיוק את הבחור. אם הצל אומר לך שהוא מוכן לשלם לך על האלבום, היית נותן לו? אם הצל אומר לך שהוא מוכן לשלם לך על האלבום, היית נותן לו? אין לו כסף שלם על האלבום, כפרה, אין לו כסף ללכת למשוך מהמשרד כרטיסים. מה עשית היום בשוק הקרמל? היא המחוק? הייתי בשוק הקרמל, אני צריך להיות מחוק בשביל להיות בשוק הקרמל? וואלה, גריינדר אש, כן.
אולמרט לדעתך היה ראש ממשלה יותר טוב של ביבי בתקופה שלו, שניהם לא ראשי ממשלה טובים, אף ראש ממשלה לא טוב. כל הראשי ממשלה לאורך כל השנים היו שחקנים ששיחקו תסריט. אם המלחמה הזאת לא גרמה לכם להבין את הדברים האלה, לא גרמו לכם להבין שמכרו אתכם, מכרו אתכם, יש פה שיתוף פעולה גדול מאוד של המדינה הזאת, ולא יעזור מה יגידו לכם. שספרו אלף סיפורים וביחד ננצח. מישהו יכול לענות לי? מישהו פה חכם, בשידור חי הזה בבקשה, יכול לענות לי כמה זמן, יש פה מישהו שעוסק בפרסום? יש פה מישהו שעוסק בשיווק ופרסום? הדפסה, כל מיני שלטי חוצות, כל הדברים האלה. יש פה מישהו שעוסק בזה? ברצינות אני שואל, יש פה מישהו שעוסק בשיווק ופרסום? אם אתה כזה חכם, פיצחת את המטריקס, למה אתה נזקק וחי מהיד לפה? וואו, איזה שאלה יפה. קודם כל, כי זה מה שהמטריקס מתוכנן לעשות, לגרום לך, העבד, לחיות ולהיות נזקק וחי מהיד לפה. דבר שני, אם זה כזה נכון, למה אתה טרול שלא יכול להזדהות, ואתה כל החיים שלך מתחבא מאחורי פרופיל מפוברק, בשביל לשאול שאלות כאלה? אני לא מתבייש להיות נזקק וחי מהיד לפה. אתה כנראה מאוד כן. חזק מול החמאס, זה המוטו של ביבי, חזק מול הביצים שלי. עכשיו אתם יכולים לענות לי מי זה דודה שלי עוסקת בפרסום. יובל, אתה יכול לשאול את דודה שלך בבקשה, כמה זמן לוקח להדפיס באזור ה-10,000 שלטי חוצות, שלטים על בניינים, על חלונות, שלטים ממש מודפסים, מדבקה כמו שצריך, לפחות ל-50-60 בניינים בארץ, אוקיי? זה אומר שזה 3 קומות מדבקה, זה משהו גדול, זה הזמנה מאוד רצינית, כולל לימינציה, כולל כל הדברים האלה. כמה עולה לעשות פליירים באזור החצי מיליון, מיליון פליירים עם הסלוגן ביחד ננצח? כמה זה שיצא כבר בשמיני לאוקטובר? בואו תסבירו לי רק. חודשיים נראה לי אפילו יותר, לא, לא נראה לי חודשיים, נראה לי באזור החודש להזמנה כזאת, כן? משהו כזה, אבל יום אחרי פרוץ המלחמה כבר הסלוגן ביחד ננצח היה מודבק בכל מקום במדינה? אתם יודעים שמשרדי פרסום יכולים לספר לנו הרבה. הרבה אמת מאחורי דברים, משרדי פרסום יכולים לספר לנו. כי הם קיבלו את ההזמנה, הם יכולים להגיד לנו מתי קיבלתם את ההזמנה. מתי? ואז אנחנו נדע מתי ידוע למלחמה הזאת. אתם חיים בסרט, מדבקות לרכב, הכל, אתה מדבר איתי, המגנטים מוכנים, הכל, של ביחד ננצח, יש לכם דיסקיות מוכנות, הלב בעזה. מהשבוע הראשון של המלחמה, כבר מוכנות לכם דיסקיות, כבר זה כאילו מפעלים חיכו רק להזמנה למלחמה הזאת. הם מכינים את הכל מראש, נו מה אתם חיים בסרט שאתם רכח, זה שטויות, זה דברים, יש דברים יותר מרתיעים בסוף הכל עניין של כסף לזמן ההוצאה, מה זה קשור? תענה לי על השאלה ששאלתי, מה אתה מנסה להתייפייף? בוא תענה לי, איך הגיוני שיצא משהו, אתה אומר שזה לא מתוכנן והמדינה שלך לא מעורבת, נכון? זאת אומרת יש דברים יותר? לא, אתה מסתכל על הדברים האלה בשביל לדעת אם מה שאני אומר זה נכון או לא נכון. או עם התיאוריה שאתה חושב בראש היא נכונה או לא נכונה. איך אתה בודק את זה? אתה מסתכל על דברים הקטנים בשטח, אם זה הגיוני או לא הגיוני. פשוט, אחי. ולא, לא הגיוני שיש לך כל כך הרבה מדבקות פרוסות תוך פחות מ-48 שעות בכל הארץ. זה אומר שמישהו עשה הזמנה מאוד רצינית, מתקציב הפרסום של לא יודע, משרד התקשורת או לא יודע מי מימן את זה. כי גם יש לך פרסומת של אביב אלו, שפתאום יצא עם הסלוגן הזה ביחד ננצח, רק שכל הסלוג, כל הפרסומת הוא לבד. כל הפרסומת זה הוא לבד, מקים דגל, יורד מטנדר, מכין פינג'אן, מכין זה, עושה זה, פה, שם, עניינים, והוא לבד, אבל הסלוגן זה ביחד ננצח. תן 3 שחקנים ששיחקו גם עם לברון וגם עם דורנט. ווסטברוק. קיירי. ו... הוא נמצא עכשיו, האפס הזה. ווסטברוק, קיירי. אני עוד שיחק גם עם דורנט וגם איתו. שרודר לא היה בגולדן סטייט, גם לא היה, לא, אבל אתה צריך עם דורנט. שרודר היה בברוקלין? לא נראה לי ששרודר מתי שהוא היה בברוקלין, למרות שיכול להיות ששרודר היה בברוקלין.
לא יודע, אני לא בפוקוס. מי השלישי? טריסטן תומפסון? מי? שקוף, נהיה חלאת אדם, זה לא בן אדם אחד, אחי. זה המון אנשים שבגדו בנו, זה לא אחד. כשאתה חושב שזה בן אדם אחד, זה עצוב. מה זה עיתונתי? מה זה עיתונתי? מה זה אומר? אבל מהבורסה במניות ידעו, ברור? ברור, בדיוק כמו שקרה באסון התאומים. ביום שכל הבורסה קרסה, רק החברה של ג'ורג' בוש עלתה, מעניין. זה, עזבו, זה כל הדברים האלה לא קורים במקרה. לא, אחי, יש לי מלא גריינדרים, אני פשוט אוהב את זה מאוד. כבר בין 3 שנים הגריינדר הזה, אני חולה עליו. אין מה לעשות. יש לי סנטימנטים. ראית את התמונה של הצן על מגן על בתי כנסת? חבל שהמשטרה אפילו לא מכירה בעבודה שלו. ביידן אמר לסיים את המלחמה עד ינואר. כן, יש בחירות. והוא כרגע בפיגור בסקרים, אז הוא צריך להתיישר, אין מה לעשות. כי טראמפ עוד פעם אהוד, וטראמפ אפשר להפוך עוד פעם ללא אהוד, אז הוא צריך להחזיר את כל האמריקאים לתלם, מה שנקרא. שלוש שנים מצליח להגיד, כן, אני גם מנקה אותו אחד לחודש ועושה לו זה. תראה כמה יש לי פה צרות, אחי, אתה יודע מה זה? למה הלכת ליבר על הבטחות? ככה זה, אני תמיד הולך. אם אני אפסיק לסמוך על בני אדם, אחי, סבבה, אז אני בחיים לא אמצא את אלה ששווה לסמוך עליהם. סבבה, אז אין מה לעשות. אתה נותן לבן אדם הזדמנות, מאכזב. מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות, אחי? גם לא השם, אחי, בוא, מלחמה באה, קטה בו. אין מאיפה, אין מה לעשות, פחות בא ואמר, למרות שגיליתי את זה בדרך לא דרך, ואתה יודע, אני שונא שמשחקים את זה כאילו הכל בסדר, אז בסוף אתה מגלה שהכל לא בסדר, אז די, חלס. אני לא יעצור הפעם ויזרוק את האלבום לפח, אבל את השירים שייכים לו, שיוציאו, אני לא יוציא אותם גם מהערוץ שלי, אני לא כל כך אוהב את תגידי וכל הדברים האלה, המזרחית והיחסה, ואני לא... זה עשיתי בשבילו גם מתנה, אתה מבין? זה היה תלוי בי, לא הייתי מבזבז זמן הקלטה או מילים על שיר מזרחית. למה אני כבר לא מעשן בלייבים? אני זה 7 שנים לא מעשן בלייבים. פחות. מזלזל במצב מאוד? מי מזלזל במצב מאוד? חבר'ה, הוא עונה רק למי שבא לו. אני עולה למי שאני רואה, אני לא מסתכל כל הזמן על המסך. גלגול ניצול, להזכיר לכם, לכל אלה ה... רודפי צומי למיניהם. חבר'ה, עם כל הכבוד שאני עושה גלגול ניצול, קודם כל המטרה היא הגלגול. הניצול בא אחרי, סבבה? והניצול זה אתם תנעימו לי את הזמן למתי שאני מרים את הראש ומסתכל. סבבה? אני לא עובד אצלכם. אתה לא פגוע ממנו, אתה ממשיך לדבר איתו, גם לא חסמתי אותו, למה אני צריך את פגוע ממנו, עם כל הכבוד. לא, אני לא אמשיך לעבוד בצורה הזאת, זה לא... אני עובד קורא את התחת שלי כבר 50 שנה, אחי. הבטחתי 5 שירים, נתתי הרבה יותר. אין לי סבלנות, אחי. מי שרוצה להיות בצוות שלי, שיהיה כמו בצוותים, אתה בא ואתה אומר לי 1001 דברים, אתה אומר לי, אני, בוא, אתה עכשיו תוכל להתמודד מול האלה ואלה ואלה. בסוף אני לא יכול להתמודד מול אף אחד. אפילו יחסי ציבור כמו שצריך אי אפשר לעשות לשירים שלי. אף אחד לא, זה הכל אני עושה לבד, אז מה אני צריך את זה? אז עוד פעם אני מוצא את עצמי ברשתות החברתיות, עושה הייפ על השירים שלי, עזוב אותי.
רון, השירים שלך יצאו מהערוץ שלך, עדיין תקבל תמלוגים עליי? בטח, השירים שלי הם שלים, אז תמלוגים זה מילים ולחן, זה תמיד יהיה שלי, זה ההבדל ביני לבין המיוצגים הקודמים של הבחור, שלא כתבו, לא הלחינו, לא זה, הזכויות יכלו ללכת לאן ש... כי הוא משלם על אנשים שיכתבו וילחינו, הצל הרי לא כותב, לא זה, זה לא... אבל בואו, גם הרבה סיפורים שלא נכונים, ניהלתי שם, עשיתי פה, הייתי המנהל של זה, הוצאתי את השירים האלה, וזה בכלל לא נכון. אתה מאמין שאתה חרוץ בשביל השירים? אני לא יודע, לא כזה משנה לי. אני בטח לא יעלה, אולי אם הוא רוצה שאני יעלה לו את זיגי, בכיף. זיגי זה השיר היחידי שלא אכפת לי מהשירים האלה, אני יעלה בסבבה. אבל כל השאר לא כזה חשוב לי. זכויות יוצרים יש לך תמיד, אחי. אני היוצר. אקום תמיד ישמור עליי. אף אחד לא יכול לגעת באקום שלי. אתה מבין? להבדיל מהצל שאין לו אקום, כי הוא לא כותב ולא מלחין שום דבר ולא זה, אז הוא לא אכפת לו ללכת לוותר על זכויות יוצרים לעורך דין שלו בטענה שכאילו יש לו רווחים. ואז בסוף העורך דין מגלה שאין רווחים שם ועבדו עליו בעיניים ותתתי ותתתה. כל הרווחים שייכים לסבלים מנה. בוא. ניצלו אותך? לא, ניצלו אותי, לא ניצלו אותי, אבל המלחמה עשה את הכל. בצורה ש... וואלה, בזבזתי זמן לחינם. אתה ביום אחרי הלוויה של אבא שלך עשית בטל? ממש לא עשיתי יום אחרי הלוויה של אבא שלי בטל. רק אחרי ה-30 קמתי לבטל. ואתה יכול ללכת לבדוק את זה, אחי. לא לבלבל את הביצים. מעיין אדם, טוב שהיא לא רוכבת על הכל. כל דבר שווה אייטם, ודורש אייטם, פתאום היא הפכה לזה, הנה, בהיריון שני. לפני חודשיים היא הייתה עוד בן אדם ברחוב, לא עניין אותנו. עכשיו, בגלל שאחותה נרצחה בפיגוע, בטווח הזה, אז אנחנו צריכים עכשיו לסבול את מעיין האדם לכל החיים. תורף. לפחות שתקרא לבן שלה עומר, ואז יהיה עוד עומר אדם. שאם כבר את בלתי נסבלת, שיהיה לה סיבה. מי זה סבלימינל? רון, למה רוב האנשים זבל? ככה. מה קרה? נגמרה לי הבטריה בטלפון השני. מה אני אעשה? אז חזרתי למכשיר החדש, כי... עוד שהוא לא יחזיק מעמד הרבה זמן, אבל שיהיה. מה אני מעשן? אני מעשן, מעשן, משהו טוב, משהו, משהו, משהו טוב, מעשן לי משהו טוב. אני מעשן, מה אתה מעשן? אני מעשן, מעשן, מה שברי, מה ש, מה ש, שברי, מה ש, מה ש, שברי. אפשר לסכם את הקריירה שלך, כי ניסית להצליח, לא הצלחת? כן. אפשר לנסות את הניסיון שלך לרדת עליי, כי אתה לא קולט שאתה מדבר עם רון אשר והוא לא מתבייש בכלום. אתה יודע, אתה טרול, כי כנראה גם ניסיתי לעזור לך להצליח ולא הצלחתי. אתה מבין? למרות שהצלחתי לעזור להרבה אחרים להצליח. אתה מבין? ואתה ממורמר, אתה יושב בבית, כרגע יש לך זמן לבוא ולהיכנס ללייב שלי להגיב. אתה מבין? זמן שאלה שעזרתי להם להצליח והצליחו, מרוויחים כסף, ואתה בבית ממורמר. מה אתה? ניסית לחיות על האישה ולא הצלחת? ניסית לגדל חתול ולא הצלחת? איזה דברים אתה ניסית ולא הצלחת? בוא תספר לנו. ניסית לזכות באח הגדול ולא הצלחת? יש הרבה. ניסית לקבל טיפול ולא הצלחת? יש הרבה דברים שמעצבנים אותך, אתה מבין? זה יכול להיות כל אחד מכם. לא ראיתי ממורמר כזה בחיים. למה? תן לו, אחי. שמת לב שכל מי שהיה בגדי ב-2 נעלם? כן. שמע, אתה לא הסבסטיאן הכי במבה, נכון? וואלה, רון, לגדל חתול זה אחד הקשים, יאח, אל זלזל, הם פחדלים רצח. אימצתי חתול, כל היום מתחבא מתחת למיטה הזין. לא, לא החתול של ההוא. החתול של ההוא קיבל, נדבק מהבעלים שלו במאניה דיפרסיה. הוא גם יש לו משבר זהות,
הוא גידל חתול זכר במשך כל החיים. בתוכנית הוא סיפר שהיה לו חתולה נקבה. כנראה הפנטזיות שלו על פוסי גרמו לו להתבלבל. כפר על חתולים? כן, הסמוראים. מכיר את זה שאתה כל כך רעב שאתה לא חושב על שום דבר חוץ מאוכל? אני ספציפית מכיר את זה, כן. מה אתה אומר על אלה שחיכו שעתיים לסופגניה? לא יודע על מה מדובר. מאחל לך על גיל 90, לא רוצה לחיות עד גיל 90, אז אל תאחל לי לחיות עד גיל 90. אתה מאחל לי מחלות ולהיות עם איזה פיליפיני ולטלל רוק. וזה, כמה אנשים בני 90 אתה מכיר, אחי, שחיים במצב טוב. צא מהסרט, אחי, לא רוצה, אל תאחל לי דברים כאלה. תן לי 60, קלאסי, מספיק לי, אפילו לפני, לא כזה חשוב לי. מה קרה? התחלת לראות מכבי? כלום. נהנה לראות כדורסל. ספורט שיותר כיף לראות מאשר כדורגל. אין סיכוי שאתה תסיים עכשיו 90 דקות וראית 0-0. הופה, הנה הוא המשיך. נגעתי לו בנקודה. אתם רואים? שנגענו בנקודה רגישה לטרול, אז הוא כותב מגילות. קבלו את המגילה, זה לא I Stand With Israel, זה השני, Red Dead, או איך שלא קוראים לו. איך אתה מצליח לגרום לאנשים להיות עבדים שלך, כמו אלעד שאתה צועק עליו ורודה בן ורודה בו, אבל עדיין הוא הזונה שלך? אז תני לנחש שפקת אצל אלעד וזה לא בא לך טוב? כואב לך? כפרה עליך? זונה קטנה שלי? בוא נשאל. עכשיו תראה, בוא, זה יכול להיות אחד משתיים. זה יכול להיות בן אדם שהיה איתנו באולפן. אם זה אלעד, אז הוא סמרטוט רצפה, אבל זה לא יכול להיות אלעד. לא אלעד שבת, כן? אלעד מוסקוביץ. זה יכול להיות סטריטקי, אבל סטריטקי לא נראה לי יעשה משחקים של להיכנס. כי אתה יודע, מה שיפה באולפנים אצלנו, שאני זוכר כל מי שנמצא בסשנים. אתה מבין? זה כזה פשוט. זה יכול להיות חביביאן שממורמר או משהו בסגנון. זה יכול להיות הרבה אנשים. אבל אתם, אף אחד לא מזיז לי את הביצה. לאנשים האלה יש סיבה לעבוד איתי. וזו אותה סיבה שאתה פותח פרופיל של להיות רול בשביל לנסות לקבל תגובה ממני, כי אתה רוצה את היחס שלי. רק כשלהם יש את הזכות, אז אתה יורד עליהם, כי אתה איבדת את הזכות. אח שלי, לא קרה כלום כפרה עליך. אני אחל לך שמתישהו תצליח להגשים את החלום ולהיות משהו. מה קרה עם חביביאן? שום דבר. אני צריך לקרוא עם חביביאן. אני פשוט בוחר פה אנשים שיכול להיות, וכל אחד יש לו את הסיבה שלו. עובדה זרקתי גם את סטריט, אבל סטריט אני עובד איתו הכל טוב יפה, גם עם אלעד אני עובד, גם עם חביביאן אני עובד. אבל עדיין זה יכול להיות כל אחד. ראית שרחל מאופקים, לא יודע, לא ראיתי, לא ראיתי מה רשמת, וזה בטוח מטומטם, אז אני גם לא רוצה לקרוא. היה לנו אחלה משחק נגד הפול, הלא, משהו, תורף. אתה שוכח אבל שהקבוצה שלך לא נמצאת פה, זה קצת בעייתי. יש אנשים בני 80 ו-90 בלי מטפלות. סבבה, לא רוצה להיות מאלה. לא רוצה להיות בעולם הזה, בגיל הזה. סורי. שלא יעמוד לי הזין, שלא יהיה לי מה זה. אחי, בוא, כמה אנשים בני 90 אתה מכיר גברים שמזיינים, אחי? אין. אז למה יש לי להיות כל יום עייף, תשוש כזה, ולחכות שיגמר היום? בשביל זה, עזוב אותי כפרה. נקסט. נו, למה שתקת מאז Red Dead? מה קרה, כפרה? אפילו עליך היגיון נבלת? יכול להיות הרבה. יכול להיות ההוא שהיה איתנו אז באיגלה, גילי, יכול להיות הרבה אנשים מתוסכלים שכבר לא איתנו בסביבה. יכול להיות ויק, יכול להיות לסרי המתוסכל. יכול להיות הרבה אנשים. יש הרבה תסכלות שמתגעגעים, כי מאז אף אחד לא מדבר עליהם, הם לא קיימים. הוא ברח רון. כן, גם אתה תברח עוד מעט, I Stand With Israel. כל פעם אתה מפעיל אחד אחר, זה גם יכול להיות, אחי. אתה מבין? גם אני אומר 50, אני מקפל. הכי טוב, גיל 90 אתה בקושי כמה עמיתה, לזיין. נו, בבקשה, אז למה אני צריך לחיות? מה יש לי לחיות? מה, למה אני אעביר את היום? לקום בבוקר עוד חדשות? לקום, אין לך למה לצפות אפילו. עזוב אותי. אתה לא רואה מה שאני כותב, אני פה? לא, עובדה. אז אני בטוח עכשיו שזה אני, I Stand With Israel. למה אתה אף פעם לא כותבים הודעה אחד מעל השני? יוצא, נכנס, יוצא, נכנס. ולא, לא כתבת כלום, אחי. אתה יכול לנסות לצייר נרטיב מתי שאתה רוצה. איך הפועל ירושלים לא פנתה לך? מה אני אעשה עצמם?
אני לא המנהל של הקבוצה, אחי. מה אני אעשה שם? כמה אני מגלגל? כמה שבא לי. חיית בליחי. תקשור לאריה מליחי. אלעד, לא עשו לי תואר זונה שלך, לזה התכוונתי. אז מי זה עכשיו? זה יכול להיות גם ליאור, זה יכול להיות כל מיני אנשים שנכנסים מהצד השני בשביל לנסות לסכסך כי מפריע להם. זה לא מפריע לי מה שאתם רושמים. וזה יכול להיות אלעד, שוב, אמרתי לכם, זה יכול להיות הרבה אנשים בעצמם. אבל אני מדבר לאנשים איך שאני רוצה לדבר לאנשים, מי שלא מתאים, לא שיזדהן, מה זה מעניין אותי. מי שרוצה להיות בסביבה שלי, יקבל בדיוק את מי שאני ומה שאני, ואם אני רוצה לרדות בו, אני ארדה בו. זה הכל, אני לא בחרתי להיות בסביבה של אף אחד. אנשים בוחרים להיות בסביבה שלי, זה שלהם. דוד שלי. אריה מליחי, דוד שלך? מה, את מכפר סבא? אריה מליחי, דוד של סבתא שלי. כאילו, משפחה שלך, סבתא, דודה של... באיזה גיל לדעתך תפסיק לעשות סקס? מתי שאני אפסיק? מתי שאני לא אוכל לתפקד, אחי. יש ישראלים פורסמים באילומינטי, משרתי אילומינטי, לא כחלק מהקודקודים, זה לא סלברטיזם, תעשיית הבידור, הם מאפנים, הם רק עושים את הסימנים, את הסלוגנים, חושבים שזה הופך אותם למגניבים, סימבוליזציה זה סגידה, זה זה, אבל הם לא עושים את זה במודעות, הם עושים את זה מרצון להשתייך. מראש העין ואני גבר. מראש העין? לא, לא מראש העין, אריה מליחי, אז כנראה יש לך גם אריה מליחי. אני מעריץ, אני פה בכל לייב, אנחנו יודעים. כל הטרולים הם מעריצים, אחי. זה ידוע. עכשיו אתה מנסה פאסיב אגרסיב, זה לא עובד, אחי. תנסה משהו אחר. אשתו של סבלימינל יכולה לשחק לו בשיער? לא. אם יש משהו שהיא לא יכולה לעשות, זה לשחק לו בשיער. או לגעת לו בקוביות, גם היא לא יכולה. גם למשש לו את הביצים היא לא יכולה, כי אין לו. יש הרבה דברים שהיא לא יכולה. היא יכולה להשתין בעמידה, אבל הוא לא. הוא משתין בישיבה. תימנים עושים סקס עד גיל מבוגר מאוד, אני מקווה מאוד. אתה צדקת על גבי הכל, גבי המלחמה, אני חייל בגולני, פחדתי שהרגע של המלחמה התחיל, כפרה עליך, תשמור על עצמך, שי עדנה. איך אני אוהב שהרבה אנשים מהקהילה האתיופית התחילו לקלוט שאני אחד התומכים הכי נלווים של הקהילה הזאת, וכל הזמן באתי ואמרתי על העדה הזאת, שבעדה הזאת יש הרבה סודות חבויים על העם שלנו, ואם אתם רוצים לדעת האמת על העם שלנו, לכו תקראו את חנוך, לכו תקראו הרבה ספרים שגנזו, ואז אתם תבינו למה גזענות קודם כל קיימת כלפי אדם שחור. זה בדיוק כמו שאתם חושבים שהאנטישמיות קיימת בגלל שאנחנו עם נבחר ואנשים זה. הגזענות כלפי שחורים התחילה בגלל שהם באמת יותר נעלים, זה משהו שאתם לא תבינו. חשבתם פעם למה אתלטים שחורים יותר מהירים, קופצים יותר גבוה, שרים יותר יפה? חשבתם על הדברים האלה פעם? לא חשבתם. אני חושב שכי אדם שחור הוא יותר קרוב לאדם מושלם מאשר אדם שהוא בן תערובת לבן או כאלה אחרים. זה מה שאני חושב. בגלל זה אנשים כל הזמן שמים אותם בשולי החברה בכל מקום ומנסים, הרי מה בן אדם עבד כי ימלוך ירצה לעשות הכי הרבה? להפוך מי שאמור למלוך ולשלוט לעבד שלו. זה הדבר הכי ישן, זה פרה-היסטורי, זה משחר האנושות. בן אדם שכינה במעמד של מישהו אחר, רצה להפוך אותו לעבד כדי להראות, תראה את כל המעמד שלך עכשיו, אתה העבד שלי. וזה האדם הלבן, פחות או יותר. האדם הלבן היה צריך להיות עבד של האדם השחור, אם אתם שואלים אותי לפי תפיסת העולם, למרות שהוא לא אמור להיות עבדים בכלל, כן, אבל אם כבר זה היה הגיוני, זה אמור להיות ככה. האדם הלבן הבין, בדיוק כמו היהודים הכוזרים, הבינו שאוקיי, אוקיי, אוקיי, בואו נשייך את עצמנו ליהודים, נשתלט על כל הכסף, ואז נשנה את הנרטיב של העולם. קומביה זה לא המילה האהובה עליי, אבל זה מילה אהובה עליי, כן. יש לאדם שחור, יש גנטיקה שמתאימה יותר לספורט מאדם לבן ברוב המקרים? לא, בהכל. זה לא קשור לספורט רק, זה בכל דבר הם יותר טובים אח שלי. אז בוא, הזין שלהם גם יותר גדול כי...
זה קשור לספורט. לא, אחי, זה קשור לעובדה שנולדת פשוט. בו יש אנשים נולדים מסורטטים בקהילה השחורה, אתה יודע את זה? נולדים מסורטטים, ריבועים, מהיום שהם נולדים, הם כבר טייט. הם לא צריכים לעשות כושר יום אחד בחיים שלהם, אבל הם באים. לך תראה אנשים שלא עשו כושר, יש הרבה כאלה. מורידים חולצה, הם כבר בנויים, אחי. משהו מטורף. ראיתי את זה רק אצל תימנים ואצל שחורים. לא ראיתי את זה אצל אף עדה אחרת. באים שדיד, נראים כאילו יצאו מהמפעל. קניתי גרעינים אבטיח, רון, עם איזה שתייה מתאים. גרעיני אבטיח. קודם כל, לפה שאתה אומר גרעינים אבטיח, אני אוהב את זה. קניתי גרעינים אבטיח. וואי, איך בא לי גרעינים אבטיח עכשיו, ימניאק. יו, למה פיצוחי האילן סגור? יו, מסי, איזה חמור אתה. עכשיו אתה חייב להביא לי גרעינים אבטיח. ימניאק. יו, יש לי קבוקים. יו, איך בא לי קבוקים? מייקל לואיס ממש לא כזה, אחי. מייקל לואיס נולד מכוער, אז הוא הלך לחדר כושר בשביל שיסתכלו על אזור אחר ולא על הפנים. איך החומוס? בן זונה, חבל שלא באת כפרה. הדידוש, חיים שלי, אתה יודע, אני מכיר אותך שנים, בגלל זה אני זה. אם אתה באמת רוצה לשבת, אחי, באמת באמת כאילו על העניין הזה, וזה באמת מעניין אותך, צריך לעשות את זה רציני, לשבת אחי, ולא בעל הנהלן. זה לא כזה גדול, אבל זה כאילו, זה אם אתה באמת מסוגל. אני אף פעם לא נכנס לאנשים שאני מכיר, בטח לא לאנשים שאני מכיר שנים לאזורים האלה כפרה, ואם אתה חושב שאתה מסוגל, אז אתה יכול מאוד להיות חתום על דברים מאוד גדולים. זה שלך אחי, תמיד היית באזורית של ההיפו, בגלל זה בכלל אני, אתה יודע, שקלתי לערב אותך בעניין הזה, כי אתה היפופ פן אמיתי ואין הרבה כאלה, אז לי חשוב ההיפופ, אז אתה יודע. אתה די מכיר את השירים שלי כל השנים, ותמיד התעניינת לא משנה מה, ואתה בטלפון שלך.